חדשות ספורט, יום שני 2 ביולי. רוסיה העפילה אתמול לרבע הגמר אחרי ניצחון בבעיטות הכרעה מ-11 מטר על ספרד. בתום 120 דקות היה שוויון 1-1. קרואטיה העפילה אתמול לרבע הגמר אחרי ניצחון על דנמרק בבעיטות הכרעה מ-11 מטר. בתום 120 דקות היה שוויון 1-1. ברבע גמר המונדיאל ביום שבת בשעה 9 בערב, קרואטיה מול רוסיה. ביום שישי ברבע גמר המונדיאל בשעה 5, צרפת מול אורוגוואי. ביום שבת ניצחה צרפת בשמינית הגמר 4-3 את ארגנטינה, ואורוגוואי 2-1 את פורטוגל. היום בשמינית גמר המונדיאל בשעה 5 ברזיל מול מקסיקו, ובשעה 9 בערב בלגיה מול יפן. מחר בשמינית הגמר שעה 5 שווייץ מול שוודיה, ומחר בשעה 9 קולומביה מול אנגליה. כדורגל, גיאורגי קוסטדינוב ישחק בקבוצה הרוסית ארסנל טולה. אתמול במשחק הכנה ניצחה מכבי תל אביב 4-0 את ביטוביה הפולנית. כדורסל, לברון ג'יימס חתם לארבע שנים בלייקרס. נאחל לו המון בהצלחה. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.